אז מה זה בעצם פסיכודרמה? פסיכודרמה זה נפש בפעולה, והיתרון המשמעותי ביותר של קבוצת פסיכודרמה זה שחברי הקבוצה יכולים לגלם דמויות מהחיים אחד של השני, ולהוות איזשהו מקור לתמיכה. זאת אומרת, אם אני עובד על איזשהו נושא, על איזה ריב שהיה לי נגיד עם אמא שלי, אני יכול לבחור בקבוצה מי תהיה אמא שלי, ולעשות איזה, להגיד דברים שלא הייתי מעז אולי להגיד לאמא שלי דרך חברי הקבוצה. ואז זה יכול להזכיר לי פתאום איזה רגע שהיה לי בגיל 7 שממש כעסתי על אמא שלי. ואז אני יכול ללכת לסצנה הזאת. בעצם אנחנו מתחילים איזשהו תהליך חקירה דינמי דרך הפסיכודרמה. חוץ מזה אנחנו יכולים גם לתרגל סיטואציות עתידיות, אם יש איזה רעיון עבודה שאני ממש חושש ממנו, או שיחה מאוד מאוד טעונה רגשית שאני צריך לעשות עם מישהו שקרוב אליי, חבר, בן משפחה, גם לזה אפשר להתאמן בפסיכודרמה. והחלק בעיניי הכי חשוב ומהותי, שבעצם הנושאים עולים מתוך הקבוצה ומתוך היחסים שלי עם חברי הקבוצה. כל אחד מחברי הקבוצה הוא מהווה בשבילי איזשהו מראה, ובעצם דרך השיתוף וזה שכל אחד פותח את הלב שלו, זה יוצר איזשהו מקום מכיל ומאפשר להביא את העולם שלי כל אחד בזמן שלו ובקצב שלו. אז ניפגש.